תספר לנו קצת על תרבות שונה של מוזיקה. דרור כתב פה על פרסום סינגלים ולא אלבומים, נכון? אלבומים עדיין מתפרסמים ועדיין מקבלים את הכבוד הראוי להם, אבל מעכשיו זה נהיה שנותנים יותר דגש על היחיד, יותר דגש אפילו על מי האומן או מי או מה השיר, במקום לתת לו, נקרא לזה ככה, איזשהו, לעטוף אותו באלבום. כי אם אתה לוקח את האלבומים הגדולים, ניקח את האלבומים הגדולים של הרוק ב-70s וב-80s וב-90s, זה כבר לא מגיע לך בתור אלבום. יש לך שיר אחד שהוא פאוור האוס, עוד שניים, שלושה שהם טובים, בדרך כלל באלבומים. ושאר פילרים. ושאר פילרים, כן. אז היום דברים עובדים קצת אחרת, ואני נגיד רואה כל מיני סינגלים של, תשמע, זה, אני מתבזה שאני אומר את זה, כן. שאני לא עוקב אחרי העולם המוזיקלי, של עולם הפופ. כל שיר הוא שונה לגמרי, נכון. כל שיר הוא שונה לגמרי מהשני. והמטרה היא זה בסך הכל שיהיה כמה שיותר השמעות. כן, לגמרי. אז קודם כל, זה, אני חושב שזה די תלוי ז'אנר, אבל בגדול הקונספט של אלבום לא מת. זה עדיין לא מת, זה עדיין שם. בדרך כלל כשאתה רוצה להוציא אלבום, אז יהיה, או איפי, או לא משנה, אתה יודע, זה איזשהו, יש איזשהו משהו שמאגד את כולם, את כל השירים. מה, איזשהו רעיון כללי? איזשהו רעיון כללי, איזשהו קו מנחה כזה ששוזר את כולם ביחד. זה הקטע של אלבום. שאתה בא לספר סיפור, לאו דווקא, אתה יודע, שירים הפוכים לגמרי אחד מהשני. זה הקטע של אלבום. אני אנסה לתת איזושהי דוגמה בשביל האנשים פה. יהיו לי שתי דוגמות, אחד מהעולם המקצועי שלי ואחד מהעולם המוזיקלי. אני נגיד אוהב את האלבומים של דרים תיאטר. דרים? כן. אחלה להקה. ויש להם אלבום אחד שקוראים לו Scenes from Memory. Okay. שכאילו אתה שומע אותו במצב של בין ערות לבין שינה. כן. והוא מספר על החלומות שלך. וואלה. הוא כאילו ממלא לך את החלומות. וואלה. וזה מגניב, נגיד. וואלה. האלבום הזה, מה שנקרא, הולך איתי להרבה מקומות. ומהעולם המקצועי דווקא, ואני מתחבר לעניין שאמרת שיש איזשהו רעיון כללי שמנחה אלבום מסוים, בעולם השיווקי. כשאתה נכנס לצורך העניין, אני מגיע ועסק בא, אומר לי, תשמע, אני רוצה להיות לקוח שלך. אז אני אומר, אוקיי, מה המסר הכללי? מה אנחנו רוצים להשיג? מה הבשורה שאנחנו מביאים? מה שנקרא, אני שם אתן לך דוגמה, יש לי לקוח בתחום השטיפת רכבים, 45 שקלים, תשטוף חיצונית כמה שאתה רוצה בחודש. אז המסר שלו זה שטיפת רכב ללא הגבלה, כמה שאתה רוצה. וכשאתה לוקח את הדבר הזה ואתה מפצל אותו לתתי מסרים, אז אתה אומר לך, אוקיי, זה מחזק את המסר הראשי. אני אתן לך דוגמה, היה לנו איזשהו סרטון, הסרטון הזה רואים גבר ואישה בטיפול זוגי ורואים את המטפל הזוגי, והאישה אומרת, אני רוצה כל יום, אני רוצה כל הזמן, רוצה ככה וככה, והוא לא נותן לי, ואני רוצה כל היום וזה, והגבר אומר, די, אני עייף, אני לא יכול יותר, רוצה כל יום, בבוקר, בצהריים, בערב. ואז המטפל הזוגי, חבר'ה, יש פתרון סיטי ווש. מה זה? יש פתרון סיטי ווש, השטיפת רכבים. אוקיי, אז מסר כזה, אז זה המסר המרכזי שיש לו מסרים תומכים. אז אם אני לוקח, אני חוזר לדוגמה של האלבום, אתה חושב שזה פחות או יותר מה שמנסים להביע באמצעות אלבום? כאילו יש איזשהו מסר כזה? יש איזשהו מסר כללי, אתה יודע, אם נדבר על האלבום שלי שבדרך, רוב השירים, שהוא נקרא נקודות של אור, רוב השירים ממש, אתה יודע, קשורים או באופן ישיר או אוריינטציה של מקום של העצמה. אתה יודע, בגדול, אתה יודע, אומרים בשיווק ככה, אני למדתי, ככה שמעתי, ככה קראתי, שבשיווק אתה צריך לדבר, אתה לא אומר, אני מביא את המוצר שלי לכולם, כי ברגע שאתה מביא את זה לכולם, אז זה לאף אחד. בדיוק, יפה. זה נכון. יפה. אתה צריך לצייר לך דמות, בן אדם. אבטאר קוראים לזה בעולם השיווקי. סבבה, תן לו שם אפילו. תן לו תכונות, תן לו צבע עיניים, תן לו, האם יש לו זיפים או זקן, כן. מצחיק כזה כמו שלי יש, יש לו משקפיים, כל דבר שהוא נראה כמו בן אדם שאתה רוצה לפנות אליו. יפה, הבן אדם שפניתי, שאני פונה אליו, אני לא יודע עדיין אם זה גבר או אישה, אבל הוא בשנות ה-35 כזה, 40 לחייו, הוא עדיין לא יודע מה הוא רוצה לעשות כשהוא יהיה גדול. וואלה. כן.
ויש לו חלומות ילדות כאלה, אתה יודע, הוא רוצה להיות, רוצה להיות, רוצה לנגן על זה, ורוצה לעשות, הוא רוצה לצייר, הוא רוצה, לא יודע מה, לטייל, היא רוצה לעשות זה, אבל אתה יודע, משכנתה, ויש ילדים, והכל כזה. והחיים, מה שנקרא, נפלו עליך איפשהו. החיים נפלו עליך, ואתה לא סגור, כאילו, אתה לא סגור אם זה, אם זה כאילו יהיה חוסר אחריות לעוף אחרי ה... אחרי הדיבור שלך, יש לך דיבור שאתה צריך, אתה יודע, לתת לעולם, ניתן...